המשולש האחרון, תחזור רגע למשולש, זה השוטר במרכז. כאן בכלל הסקרים לימדו, וזה בעיניי היה האתגר הכי קשה, שלפני שאני מבקש את האמון של האזרח במשטרת ישראל, אני צריך לוודא שהשוטר נותן אמון במשטרת ישראל. זה נראה לכם מאוד טריוויאלי. מה זה השוטר? השוטר הוא, חלה, הוא המשטרה, מה הוא לא נותן אמון במשטרה? אז התשובה היא לא, זה לא כזה טבעי, זה לא כזה ברור. הסקרים שעשינו בקרב השוטרים ב-2006 ו-2010, היו שהם... זה לא שהם לא נותנים אמון במשטרה, הם מתוסכלים, בגלל הרבה סיבות. נתחיל בשכר ויחס ותנאים ועוד כהנה וכהנה. חוסר בכוח אדם מייצר תסכול, כשיש לך פחות שוטרים זה מייצר תסכול. הדבר הזה... היווה אתגר עצום. אתה לא יכול לבקש עכשיו את האמון האזרחי לפני שאתה מוודא שלשוטרים שלך יש אמון במשטרת ישראל ובעצמם, ושיש להם גאוות יחידה ושהם גאים במדים שלהם, ושהם יוצאים לבוקר למשמרת לא מתוסכלים. שוטר שיוצא מתוסכל למשמרת, הוא יביא איתו עשרה אזרחים מתוסכלים אחרים למשמרת. ולכן, בסוף המשמרת, ולכן אתה צריך לוודא. באמת עשינו כאן תוכנית, תוכנית שנקראת השוטר במרכז הקשב הארגוני חושבים אנשים. תוכנית שבעיניי הייתה ההצלחה הכי דרמטית בשנת 2012, וכאן אפשר לראות, עשינו כאן הרבה מאוד דברים. החל מהשכר, העלינו את שכר השוטרים, שכר השוטר המתחיל היה 5,144 שקל ברוטו. אין לו שעות נוספות, אין לו שבתות חגים, אין לו כלום. ברור לכם שעם שכר כזה, אני לא יכול לבוא אליכם ולשכנע אתכם להתגייס למשטרה. אבל זה אחד מהדברים הראשונים שעשינו והצלחנו לשנות את זה. העלינו את זה ב-40 אחוז, והשכר היום הוא על 7,200 ברוטו, וזה כבר מתחיל, ראינו את זה בלשכת הגיוס, אגב, זה עשה את השינוי הגדול בקרב הצעירים. זה גם יכול להחליט, זאת אומרת, יכול לקבוע מי אתם תקבלו. נכון, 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 זה משפיע על האיכות. זה משפיע על האיכות. אבל השכר, שתבינו, השכר, גם העלינו את השכר של השוטר בתחנה, ועשינו עוד כמה פעולות, אבל זה לא היה השינוי הגדול. השינוי הגדול היה ביחס. היום השוטרים במשטרת ישראל, הם קובעים 20% מהציון ביחידה. רמת שביעות הרצון שלהם והסיפוק שלהם מהעבודה קובע 20% מהציון של היחידה. חילקנו את זה, ימי המחלה שהוא מוציא, ימי החופש שהוא לא ניצל. ברור שככל שלא נתת לו לא לנצל ימי חופש, זה משפיע על, ה... על התחושה שלו. מיזם בריאות זה אחד מהדברים שאני גאה בהם. יש לנו מיזם בריאות שבעיניי... הוא מהיותר מתקדמים שיש בגופים הגדולים, בארגונים הגדולים. הוא, הוא כולל הרבה מאוד, אבל הוא באמת עוטף את השוטר במהלך המשמרת, אבל גם אחרי המשמרת. המטרה היא באמת להפוך אותו לשוטר בריא, הוא גם יהיה שוטר יותר מרוצה. בהתחלה הם מאוד לא אהבו את העניין הזה שנכנסים להם לבדיקות אדם ומכניסים להם אוכל בריא וסלטים וכל מיני, אבל היום... אני חושב שזה אחד מהדברים שזוכים להצלחה הכי גדולה. וכשלוקחים את כל הדבר הזה יחד, אנחנו רואים שרמת שה... האמון שלהם בארגון מאוד עלתה. 82 אחוזים מהשוטרים מרוצים במידה רבה או רבה מאוד מהשירות שלהם בארגון. עשינו סקר ממש לפני כמה חודשים בקרב אלף שוטרים. ואני חושב שזאת הייתה החוויה הכי נעימה שלי לקבל את התוצאות של הסקר, כי... אגב, יש לזה הרבה משמעויות, גאוות יחידה, רמת האמון בפיקוד ועוד כהנה וכהנה.